זה הכתר? אנחנו 817, הנסיכה. זה השם של הספינה, זה האופי של הספינה. אנחנו אוהבים את הנסיכה, אנחנו מטפלים בנסיכה. היא לוקחת אותנו ומחזירה אותנו מהים כל פעם בשלום. היא הנסיכה שלנו, חד משמעית. ומה את? ואני קודקוד. יחד עם הצוות. רוצים לצלם מהקבינה, אפשר? אי אפשר? לכל ספינה יש שווי שונה. כאן אפשר לראות את 811 הברברים. כאן 814 מפלצות. אלה הג'וקרים שם? אלה הג'וקרים. לוז קאנונס. יש עוד את הקטע הזה שאם עוצרים סירת מחבלים, אז שמים מטאטא על התורן? בטח, זה הפוך. אז עכשיו אנחנו בגוררת שתיקח אותנו לדבורה מספר 817, שעליה מפקדת הבחורה היחידה בצה"ל שמפקדת על כלי שיט. אישה אחת לבד עם גברים, בתוך כלי מלחמה. אני אופיר חורי, בת 23, מפקדת דבורה 817, פלגת 914. אני בתפקיד שנה וחצי. הרגע, ממש עכשיו, חזרנו מהבט"ש, מהצפון. מהאקשן? תמיד יש. כן. ועכשיו אנחנו מתחילים את שירה, כולם פנים קדימה, משקפות, דיווחים, מגמוריאס. גדלתי בכנרת, במקום הכי יפה בעולם, דרך אגב, מושב אמנון, ובכיתה ט' החלטתי שאני רוצה לעבור לפנימיה, לקציני ים עכו, במגמת שיט, למדתי מדעי הים, ימאות, ביולוגיה ימית, ושם זה התחיל. ידעתי שאני רוצה להיות חיל הים, ידעתי שאני רוצה להיות מפקדת, ידעתי שאני רוצה להיות לוחמת. קשר עין! 17, סקירת מצב. עכשיו יורים? כן, זה מלילה, תתכוננו. צהריים טובים לכולם, תפסנו עוד קרב לצורך חילת נשקים, ניסוי קנים. נקל שוקלס! עוד? נקל שמאל, אדום בשביל שבוע למים. דבחת עוד עצום? עוד, נקל שמאלס! יש דיסטנס? אין דיסטנס. שום דיסטנס? מה פתאום? יש את תפקידי פיקוד בספינה שעובדים תחתיי, שביחד אנחנו הסגל. יש את סגן שהוא היה ימאי, ויש את צ'יפ שהוא מכונאי שיצא לקורס פיקוד, ועכשיו הוא הצ'יפ של הספינה. בספינה נקרא? בטח, רק ספינה, לא סירה. בבית הספינה? זה הבית שלי. כל יום שבת, בשתיים בלילה, אנחנו קמים כל הצוות ועושים טקס הללויה. אנחנו שומעים הללויה בגלגלת, מכינים פיצות לפני, עובדים קשה כולם, יושבים ביחד ופותחים ככה את השבוע. אז אנחנו במס, מטבח ספינתי. זה הסלון, זה הכיתת לימוד, זה הכיתת תדרוכים. כאן אנחנו אוכלים וכאן אנחנו מבשלים, יש לנו פה שתי קיריים. אוכלים טוב בדבורה? מאוד. בסוף אנחנו מקבלים את החומרי גלם ומכינים מה שאנחנו רוצים. חיממנו לכם. ניתם את זה. כדאי לכם, יצא טעים. איפה באמת מקיים? לא פה. לא להקיב בפח? לא פה בכלל. רק איפה שאתה רואה את השמיים, ועדיפות לשקית, יש לנו שקיות מתקלות, מיוחדות להקה. מקים וזורקים להם. אז בוא שב. ברור, תביא לו מים נפש. אוכל משהו. תקשיב, זה טעים. אני אחתוך לך חתיכה. אתם כל הזמן חיים כאילו בתוך הדבורה, נכון? גם כשאתם בנמל, כי אין לכם מגורים. המגורים שלכם זה פה, לא? זה הבית, זה גם המיטות, אנחנו גם ישנים פה, גם עובדים פה ביומיום. זה מגורי חרטום, זה המגורים של הלוחמים. זה המגורי הקטעים של הלוחמים. כאן נמצא החדר שלי. מה כתוב פה? אדמירלית 817. ומי יוסיף תאית? לוחם יקר בשם יאלי הוסיף את האדמירלית, ושמרתי את זה. זהו, זה החדר מפקד. במידה ויש לי סגמן, שזה סגן מפקד בורש, הוא גם ישן פה במיטה. זה לא קטן, זה משפחתי. אתם משפחה פה? חד משמעית. אנחנו אפילו יותר ממשפחה. בסופו של דבר אנחנו פחות או יותר 12 איש בתוך ספינה קטנה, עם מגורים צפופים, שעושים הכל ביחד, מפעילות מבצעית עד פעילות שגרה. אנחנו קמים ביחד, ישנים ביחד, אוכלים ביחד, עושים הכל ביחד.
וחלק מהעניין נוצרת ממש משפחה קטנה. יש שירותים אחד בכל הספינה, כן? שירותים מעורבים. זה שירותים שהם ספא, הם ברמה מאוד גבוהה. ספא. זה גם מקלחת? זה גם מקלחת, אבל אסור להתקלח. כל הרצפה פה מתחת זה מערכות של הספינה. מערכת מים, מערכת דלק. כל דבר פה את מכירה? כל מתג? הכל. כשאני שומעת שריקות, אני מתרגשת. אסור לשרוק בעצם, לא? אסור לשרוק בים, נכון? נכון. שירות יחד עם כל כך הרבה גברים באותו כלי שיט, לא היה פה אתגר או שיש אתגרים? בחיים לא הרגשתי איזושהי תחושה של חוסר נעימות או אי-קבלת מרות בגלל שאני בת, וזה לעולם לא היה אישו בספינה. אף פעם לא דיברנו על זה, אף פעם לא ייחסנו לזה איזשהו יחס מיוחד, כי פשוט לא היה צורך. נעשו לכיוון המים. ‫המשכש! 17, עבודה יפה כולם, ‫ועד הפעם הבאה, גמר דוד קרב, ‫רושם לגשר! ‫מישהו פה היה לו איזושהי מחשבה ‫איך פתאום יש מפקדת? ‫לא שמים לב לדברים האלה. ‫ברגע שאתה נכנס, אתה בפנים. ‫תגידי, אמרת לי קודם ‫שכאילו אסור לשרוק בים, ‫אבל גם פעם היה חוק ‫שאסור בנות בים. את לא מכירה את זה? איזה שאני מכירה. יש סייג לסעיף שאסור לשים מכונה. שאם אני באתי לטפל בה, ואם אני המפקדת שלה, ואם אני באתי לאהוב אותה ולתת לה אהבה, כי מכונה יש לה נשמה, אז זה מותר. אז מה קרה לאמונה התפולה הזאת? התפוגגה? בחיל הים? לא רלוונטי. מרגישה את בבית. אני באמת בבית, בגלל זה אני לא מפסיקה אחרת. מה זה השמור הזה? חסורת, שעושים את זה לפני כל יציאה, כניסה, גבר עמדות ימהות. עם סיום כזה. כל ספינה יש לה את שאלה. שמור! שמור!